חבר הכנסת אוחנה, שלום. למה אתה סופר אותה במחנה הימין? היא אומרת, הלב שלה בימין, לא ראית אומרת, את הקמפיין? אגב, יש אחרים שאומרים את זה, אבל היא המליכה את הממשלה הזו עם ניצן הורוביץ ותמר זנדברג ומנסור עבאס ווליד טאהא, ועכשיו היא, היא יכולה להתהדר בתואר ימין. גם אם מבוקר עד לילה תאמר אני אשת ימין, זה לא רלוונטי, מה שרלוונטי איפה האצבע שלה ואיפה הפעולות שלה. אבל הנה היא אומרת, שמע, היא אומרת, בסוף, נגיד, מכה על חטא, תגיד שזה בגלל קמפיינרים, לא משנה. בסוף באה ואומרת, חברים, אני מסתכלת על מה שהיה כאן כטעות, זה היה כורח, זה היה אילוץ, אני חושבת שצריך לחזור לממשלה הומוגנית ימנית מובהקת. זאת אומרת, מנהיג, איש ציבור, בא ואומר, סליחה, עשיתי טעות, זה הקמפיינרים, זה לא אני, אני לא, לא יכול לקבל את זה. היה כאן ניסיון, טעינו. אבל אני תהינו. חייב להגיד לך, עופר, לא מצאתי עדיין, ואולי אתה תהיה הראשון, בעל תבונה פ איך איילת שקד עוברת את אחוז החסימה, אם כשהיא הייתה בשיא תהילתה כשרת המשפטים, יחד עם נפתלי בנט בשיא תהילתו כשר החינוך, mm -hmm. לפני מעשה הנוכלות וההונאה שהם ביצעו כלפי הבוחרים בשנה וחצי האחרונות, mm -hmm. לא עברו את אחוז החסימה, אני מזכיר לך, הימין החדש, איך זה אמור לקרות עכשיו? לכן לטעמי אין סרט שבו איילת שקד, אם אי, או בלי אלה לא ואחרים, ספי שקד, לא ספי שקד. עוברת את אחוז החסימה, ולכן... אבל אני חבל... שואל אותך, בסוף, בסוף אתה אומרת, אתה יכול להמשיך ואני אענה לך. רגע, רגע לא, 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 אני לא. שואל, שואל, לא, שואל אותך פרקטית. לא, עזוב, אני שואל אותך פרקטית. הרי יש כאן אירוע שאתם מוגבלים, בסדר? ארבע מערכות בחירות ניסיתם את זה. אתם מדברים על 200,000... יש <עכשיו> הבדל גדול. או 300,000. רגע, 200, 300 אלף אנשים שלא יוצאים לרחובות, ועל זה אתם תלכו, לא יוצאים להצביע, ועל זה אתם תלכו לבחירות. אומרת איילת שקד, יש אנשים שלא יכולים להצביע לסמ שניים, שלושה מנדטים מהקהל הזה. האם היא יכולה להיות גם הבשורה שלכם? אני לא מעלה על דעתי שאיילת שקד בעצם אומרת, אני הולכת לחטוף קולות מהשמאל ולהביא לימין. בעצם. אומרת, היא אומרת, אנשים שלא רוצים את נתניהו ולא רוצים את סמוטריץ', אני אביא את הקולות שלהם ואני אביא אותם אליכם. אז בואו, קודם כל, גם זה מעשה נוכלות. אני חושב שאין פה שום סיכוי, וחבל להכביר מילים, שהיא תעבור את אחוז החסימה. תכף ולכן, אני רוצה ולכן, לשאול אותך ולכן, על, על, על אבי מעוז. חבל להמשיך לשפוך אנרגיה, אבל אתה יכול לשפוך אותי גם במאבק מאוד מרשים לסגור את כל הקצוות המפוצלים, אה, לא משאיר שום פתח לכלום, והוא דוחף פנימה ברגע האחרון גם חבר כנסת, שאני שואל אותך, כ... הומו אה, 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 או מחוץ לארון. הומו מחוץ לארון, נשוי לגבר, או לא נשוי, לא יודע מה הסטטוס, אבל לא אבא נשו. לשני ילדים, איזו. איך אתה חי בשלום עם זה שנתניהו יושב עם רב שמסתכל עליך, קורא לך סוטה? קודם כל, אני חי בשלום הרבה יותר טוב מאשר השרה מירב כהן שראיינת קודם, או יאיר לפיד שיושבים עם יושב ראש ועדת הפנים ווליד טאהא דהיום, דה שאומר לא ניתן את ידינו לחוקי הסוטים. למה? כי עם uh, אדון מעוז יש לי מחלוקת בעניין הלהט"בי. אגב, לא רק איתו, בתוך הקואליציה, אני יכול לחדש לך. או أو, הקואליציה, סליחה, סליח הקואליציה, הב... הקואליציה, נ... הקואליציה העתידית, נ... נזכיר <אח> מצד הבהמות uh, אבל... של, של בן גביר אבל... ש... שהוביל. כל האנשים האלה לא מנוגדים לבסיס הקיומי שלך. אתה חוזר בסוף יום לבן זוגך. הבסיס הקיומי של, שלי ושל הלהט"בי במדינת ישראל, ברוך השם, איננו מוטל בספק. אבל למה אני חי יותר בשלום עם זה מאשר עם ווליד טאהא? כי ווליד טאהא מבקש לתקוף אותנו על שני דברים, גם על הנושא הלהט"בי, אז איזו צביעות, סליחה, שמירב כהן חיה איתו בשלום, אבל לא יכולה לחיות עם אבי מעוז. והדבר השני הוא, אנחנו כמדינה יהודית ציונית... ודמוקרטית, שגם את זה הוא תוקף. לכן יותר קל לי לחיות עם מעוז מאשר עם אדון ווליד טאהא. ואני הייתי מצפה, עופר, שברעיונות הבאים שלך עם אנשי יש עתיד וליאיר לפיד, תשאל אותם גם את השאלה הזאת, לא רק את חבר הליכוד אמיר אוחנה. אני בטוח שאתה צופה באדיקות בתוכנית שלוש. תוכנית משובחת בהחלט. ישבנו לפנינו, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן, חבר הכנסת אמיר אוחנה.